אני רוצה קודם כל להביע את הערכתי ואת הכרת תודתי למיסטר מרץ ורבי נראל. מזה 25 שנים אני עוסק בנושאים של קשר בין דתי, Interfaith Relations, ושל ענייני סביבה, וזו הפעם הראשונה שאני זוכה להיות בכנס שמחבר את שני הנושאים האלה ביחד, ואני מאמין שהחיבור הזה הוא חיבור מאוד מאוד יעיל, כיוון שהנושא של האמונה המשותפת לנו מאוד משפיע ויכול להיות כוח חזק מאוד בתחום של הגנת הסביבה, ונושא הסביבה יכול להיות בעל כוח רב עוצמה בגיבוש קשר בין דתי סביב נושא שכולם יכולים וצריכים להתאחד מסביבו. במחשבה האקולוגית המודרנית מקובל לדבר על שתי גישות, על אקולוגיה אנתרופוצנטרית ואקולוגיה ביוצנטרית. האקולוגיה האנתרופוצנטרית שמה את האדם במרכז, ואומרת שהאדם הוא באמת בחיר הנבראים, נזר הבריאה ומעל הכל. וכמו שאמר לפני דקות אחדות השייך מוחמד אמרה, הכל נברא בשביל האדם. המחשבה הביוצנטרית אומרת שהאדם בכלל לא מעל הכל. אין היררכיה בבריאה, אלא האדם הוא עוד אחד מכל המרכיבים שנמצאים בעולם. וכיוון שכך הוא צריך להשתלב בתוך העולם ולא לראות את עצמו מעל מישהו מן הנבראים. אני חושב שהמחשבה הביוצנטרית לא יכולה לעלות בקנה אחד, לא יכולה להשתלב עם מחשבה דתית, כיוון שבתפיסות של כל שלוש הדתות שלנו, באמת האדם הוא גולת הכותרת של בריאת העולם. אבל אנחנו מוצאים בתוך המחשבה הדתית היהודית גישות שנותנות יותר מנדט ויותר כוח לאדם, יותר סמכות ויותר זכויות בפעילות של האדם בעולם, ואנחנו מוצאים גישות שאומרים לו יותר להיות צנוע וענב ולהיות הרבה יותר זהיר ביחס שלו אל כל העולם. די אם אני אזכיר למשל, כיוון שכבר הזכירו כאן את העניין של בריאת האדם, שהאדם כידוע נברא בסוף כל הבריאה. והמשנה בתלמוד במסכת סנהדרין שואלת מדוע האדם נברא לבסוף, ונותנת כמה תשובות. תשובה אחת למשל אומרת שהאדם נברא בסוף כיוון שהוא הכי חשוב, ולכן הבורא ברא קודם כל את כל העולם, הכין את הכל לכבוד האדם, ואז הביא את האדם שהוא העיקר. גישה אחרת אומרת שהאדם נברא בסוף כדי שלא יתגאה, או בלשון המשנה שלא תזוח דעתו, וכך ידע שהוא בעצם בסוף. העולם היה קיים עוד בלעדיו, או כמו שאומרת המשנה, אפילו היתוש, הזבוב, היה לפניך. אז אל תרגיש את עצמך יותר חשוב משאר בעלי החיים. יש כאן שתי גישות שונות. גישה אחת שמה את הדגש על החשיבות של האדם והמעמד המיוחד שיש לו, וגישה אחרת שמה את הדגש דווקא על זה שהאדם צריך לא להרגיש את עצמו מעל כל שאר הנבראים. וכך, אילו היה לנו את הזמן, הייתי יכול להמשיך ולהראות את הגישות האלה במקרא, בתלמוד, בפילוסופיה היהודית, במרוצת הדורות, את שני הדגשים האלה, שני הניואנסים, לאורך הרבה מאוד כתבים וחיבורים של המקורות היהודיים. הגישה האנתרופוצנטרית בדרך כלל היא יותר מרכזית במחשבה הדתית, והיא גורמת לא פעם דווקא לאנשים דתיים להיות פחות זהירים בענייני סביבה, מתוך הרגשה שענייני הסביבה שייכים להם, לירוקים, השמאלנים, הלא דתיים, שאין להם אלוהים, אז יש להם להתעסק עם הסביבה. והטענה שאני רוצה להציב בפניכם היום היא שההפך הגמור הוא הנכון. לגמרי ההפך. בצד המחשבה האנתרופוצנטרית והביוצנטרית, אני רוצה להציע בפניכם תפיסה שלישית, והיא התפיסה התיאוצנטרית. האל במרכז. ודווקא מתוך האמונה באל, אני מאמין בחשיבות של שימור הסביבה, ובאחריות ובחובה שיש לאדם ולמין האנושי לדאוג להגנת הסביבה. כיוון שבתוך אמונה בבורא, אני מבין היטב עד כמה כל דבר ודבר שיש בעולם הוא בעל חשיבות אינסופית.
שאינני יכול לדעת ולהעריך את המשמעות ואת החשיבות שלו, כיוון שאינני יכול להיכנס לתוך מוחו של בורא עולם. אם הוא ברא את החרק הזה, את בעל החיים הזה, את הצמח הזה, כנראה שיש לו איזשהו תפקיד. והרמב"ם בספרו הפילוסופי הגדול מורה הנבוכים אומר, טעות היא לחשוב שכל דבר בעולם נברא בשביל האדם. יש דברים שיש להם תפקידים ומטרות אחרות שאנחנו לא מבינים אותם. אבל זה שאני לא מבין זה לא אומר שהכל נברא בשבילי. יכול להיות שדברים נבראו אלה בשביל אלה בצורה אחרת. כיום כשאנחנו מכירים את המגוון האקולוגי הבלתי נתפס שיש בעולם כולו, חלק גדול ממנו באזורים שבני אדם לא חיים בהם למשל, יש מאות רבות של מיני בעלי חיים וצמחים שנמצאים ביערות העד בדרום אמריקה, ביערות האמזונס. אין שם כמעט בני אדם כלל, אבל בכל זאת הם שם ורק שם. מבינים אנו יותר את דברי הרמב"ם הללו. לכן נדמה לי שדווקא מתוך תפיסה דתית שמאמינה בבורא ושמה את הבורא במרכז, אנחנו יכולים להיות מחויבים הרבה יותר ולגלות אחריות הרבה יותר גדולה לשימור הסביבה, לדאגה לבעיות שקשורות באותן תופעות שקשורות בקיימות ובתרבות החיים שלנו. וכאן אני מגיע אל מה שבעיניי הוא לב ליבו של המסר הדתי. הבעיה הגדולה ביותר של תקופתנו היא הצריכה, הצרכנות. כבר הכלכלן מלטוס לפני 250 שנה אמר שיש בעיה, ובמשך השנים למין האנושי תהיה בעיה עם גידול האוכלוסייה, כיוון שהאוכלוסייה תכפיל את עצמה ולא יהיו כל כך משאבים לכולם. את זה הוא אמר לפני 250 שנה, ידע ולא ידע מה אמר. כי ב-30 השנים האחרונות למשל, רק ב-30 השנים האחרונות, האוכלוסייה הוכפלה בעולם פי 2, אבל הצריכה הוכפלה פי 8. ובעיית הצריכה היא בעיה חמורה וגדולה שיש לנו היום בעולם. אנחנו מדברים הרבה היום על מחזור, בוודאי שמחזור זה דבר מאוד מאוד חשוב. אבל המחזור, במחקר אחרון שנעשה בבריטניה, המחזור, או ליתר נכון, הפסולת, הזבל, שמייצרים משקי הבית, כלומר הבתים הפרטיים, במחקר שמצאו בבריטניה, מהווה 6% מתוך 360 מיליון טון של פסולת שמיוצרים בבריטניה מדי שנה. כל השאר מיוצר על ידי התעשייה. והתעשייה גדלה והולכת ומייצרת עוד ועוד. נוצרים פה גם בעיות של ניצול של אוכלוסיות חלשות, שגם זה צריך להיות מענייננו גם כאנשים ובעיקר כאנשים שהאמונה חשובה להם. אבל מעבר לכך, יש כאן בעיות סביבתיות קשות מאוד של זיהום מי תהום, בעיות של יצירת הרבה מאוד פסולת, ועוד בעיות רבות שנגרמות בגלל הצריכה. ואני חושב שכאן יש לעולם הדתי מסרים חשובים מאוד להביא לעולם. החשיבה הדתית אמונה על כך ורגילה לחנך לכך שהאדם יצרוך את מה שהוא צריך, שידע לרסן את עצמו, שידע להגביל את השימוש בדברים שהוא לא צריך, ושידע להשתמש נכון, שיקח את הדברים לתועלת ולא יחפש עוד ועוד אחרי מותרות. נדמה לי ששימוש נכון ברעיונות שקשורים בהגנת הסביבה יכולים להועיל לחינוך דתי לריסון, והחינוך הדתי לריסון ולהגבלה יכולים לשמש כדי להועיל ולהפעיל את החשיבה האקולוגית הסביבתית. ואני אתן לכך דוגמה בתוך המסורת היהודית. אתם יודעים, בהרבה מקומות בעולם מארגנים מדי פעם buy nothing day, יום ללא קניות, או יום ללא נסיעות ברכב, הכוונה יום בשנה. עושים קמפיין גדול ומנסים לגרום לכך שיהיה יום אחד בשנה שאנשים לא יעשו קניות. והקניונים מלאים כמו בכל יום. המוכרים בחנויות בקניונים מדווחים שאין שום ירידה במחירות. או יום ללא נסיעות ברכב, יום אחד בשנה,
אבל הפקקים בדרך לעבודה ובחזרה אותם פקקים. לנו ביהדות יש יום בשבוע שהוא by nothing day, יום בשבוע ללא נסיעות, וזה עובד כבר אלפי שנים. יממה, לא רק יום. וזה עובד. כי זה שם את הבורא כמי שמכונן את היום הזה. לשון אחרת, דווקא מתוך הכרה בבורא אנחנו מסוגלים יותר להביא לחינוך אקולוגי, לדאגה ואחריות כלפי הסביבה. והדוגמה הזאת של השבת היא רק דוגמה אחת מיני רבות. כשאני מגיע למשל לסוכות, אני תמיד נוהג להדגיש מעבר לרעיונות של חג הסוכות, עד כמה הוא מלמד על הצורך למחזר. אנחנו לוקחים קרשים שלא משתמשים בהם כבר לשום דבר, ובונים בהם סוכה. אנחנו לוקחים בדים שלא משתמשים לשום דבר, ומשתמשים בשביל לבנות. בבית המקדש היו עושים בחג הסוכות את שמחת בית השואבה, השמחה שבה היו לוקחים את כל הבגדים של הכהנים שבלו, הבגדים שנשחקו, שהתקלקלו, ומהם משתמשים בשביל לעשות פתילות למנורה ולכל הנרות שהיו מדליקים בשמחה הזאת. אלה הם כמה דוגמאות שבאות להראות שבתוך מצוות הדת הרגילות, היומיומיות, אנחנו יכולים למצוא מעבר לתכנים הידועים, וכמובן אני לא בא לומר שזה הסיבה של מצוות שבת או מצוות סוכות, אבל מעבר לרעיונות העמוקים של המצווה של שבת או המצווה של סוכות, היום בעולם המודרני אנחנו מוצאים במצוות התורה רעיונות חדשים שמדברים הישר אל הבעיות האקולוגיות שבתוכם אנחנו חיים. יש לנו בתלמוד סיפור שמספר על רבי יהודה הנשיא, אחד המנהיגים המדיניים והדתיים הגדולים של העם היהודי במאה השנייה לספירה, שהיה פעם חולה מאוד, והרופאים של אותו זמן אמרו שהוא חייב לשתות יין מיוחד שעושים מתפוחים, שהיה שמור במשך 70 שנה. ואמרו, מאיפה נשיג את היין הזה? בסוף מצאו אדם אחד, לא יהודי, שהיה לו את היין הזה. שתה רבי יהודה הנשיא ונהיה בריא. ואז הוא ברך ברכה. ברוך שמסר עולמו לשומרים. רבי יהודה הנשיא הגדיר פה למעשה את התפקיד של האדם. התפקיד של האדם הוא להיות שומר בבריאה. כאשר האדם נברא ואלוהים שם אותו בגן עדן, אומרת התורה בבראשית פרק ב' שהוא שם את האדם בגן עדן לעובדה ולשומרה. והרי אנחנו היינו אמורים להיות בגן עדן עד היום. הייתה איזו תקלה ונפלטנו החוצה. אבל האדם היה אמור להישאר בגן עדן אם הוא לא היה חוטא. ומה היה התפקיד שלו? לעובדה ולשומרה. לעבוד ולשמור על מה שנברא. זה המסר הדתי מבחינת תפקידו של האדם כאחראי לניהול הסביבה שמסביבו. כיום כשאנחנו נמצאים במצב של ניצול משאבים בלתי רגיל, עד שנת 2025, לפי דוח של האו"ם מלפני 3 שנים, עד שנת 2025, 2/3 מן העולם יהיו במצב של עקת מים, כלומר מצוקה של חוסר מים. עקת מים מוגדרת כמצב שבו האוכלוסייה צורכת 120%, כלומר 20% יותר ממה שהיא יכולה. והמצב הזה הולך ומתפשט כל הזמן. אנחנו מדלדלים משאבים, אנחנו קורטים יערות, ואנחנו יודעים היום עד כמה הקשר הסימביוטי שבין הצומח ובין בעלי החיים הוא קשר שאנחנו תלויים בו. אנחנו צורכים עוד יותר ולכן מייצרים עוד יותר, ולכן אנחנו גורמים לשכבת האוזון להיפתח וגורמים לעוד נזקים אקולוגיים רבים ביותר. אנחנו יודעים היום על בעיות אמיתיות שבהם האדם כורת את הענף שעליו הוא יושב. ולכן נדמה לי שאנחנו צריכים לגייס כל רעיון דתי וכל בדל של תפיסת עולם שיכולה לתחזק את החשיבה האקולוגית, כי זה צו השעה. זאת לא איזושהי חשיבה שנוגעת לאנשים משועממים שאין להם מה לעשות, כמו שחשבו לפני הרבה שנים. ואתם יודעים, כשיצא הספר הראשון בשנת 1962 בארצות הברית, שדיבר על האדם שגורם נזק לסביבה, שם זה היה בנושא של זואולוגיה ימית,
עדיין לא הבינו על מה הוא מדבר. היום אנחנו מבינים היטב. ולכן אין מתאים מאשר לסיים באותו מדרש שאמרו חכמים בקהלת רבה, מדרש מהמאה השלישית לספירה, שבו חכמים מדברים על פסוק מספר קהלת, אקליזיאסטיקס. שם בספר קהלת מדובר על כך שהאדם צריך להיזהר, ראה את מעשה בני האדם, כי מי יוכל לתקן את אשר עיוותו. אומר על זה המדרש, בשעה שברא הקדוש ברוך הוא את האדם, מיד כשהוא ברא אותו, נטלו והחזירו על כל אילני גן עדן, הוא לקח אותו לסיבוב בכל הסביבה שבה הוא חי, ואמר לו, ראה מעשיי כמה נעים ומשובחים הם, תסתכל מסביבך, אל תהיה אטום, תראה את הסביבה, תראה את הטבע, תראה את העולם שבו אתה נמצא, ותראה את האיכות ואת היופי שלו. תן דעתך שלא תקלקל ותחריב את עולמי. אתה חייב לתת את הדעת, כי אם לא תיתן את הדעת אתה כן תקלקל. לתת את הדעת במושגים שלנו היום פירושו גם לחוקק חוקים, לדבר על הנושא הזה בדרשות בבית הכנסת ובמסגד ובכנסייה, לכתוב על כך בעיתון. תן דעתך, תעשה על כך כנס, שלא תקלקל ותחריב את עולמי. שאם קלקלת, אין מי שיתקן אחריך. חז"ל, חכמים לפני קרוב ל2000 שנה, הבינו את מה שקשה היום לתפוס, שיש כוח ביד האדם לקלקל את העולם. הבורא ברא את העולם, אבל כמו שאמר כל כך יפה הרב נראל בפתיחה, It's all in your hands, הכל תלוי בנו. עם הציפור שאותו חכם, שאותו ילד החזיק ביד, אם הציפור הזאת תמות או תפרח, זה הכל בידיים שלנו. האם אנחנו נקלקל ונחריב את העולם? יש לאדם בחירה חופשית. ואם המין האנושי לא יבין שיש פה צו קיומי שצריך להתגייס למענו, שצריך לפעול ביחד למענו, וצריך בשביל זה לאחד גם בני דתות ובני עמים שונים, אזי באמת אנחנו עלולים חלילה לקלקל ולהחריב את העולם. אמונה אמיתית בבורא עולם מחייבת יחס של כבוד ושל הערכה לכל מה שהבורא ברא. אמונה אמיתית בבורא עולם מחייבת להתגייס למען שימור העולם שבו אנחנו חיים, הן מבחינה חברתית והן מבחינה סביבתית של שימור פיזי של העולם שבתוכו אנחנו חיים. בוודאי אני מסכים עם מה שאמר הפותח, הארכיבישוף אליאס שקור, שאנחנו צריכים לדאוג גם לתחום הרוחני, אין בכך ספק. אבל המשימה שלנו היום היא לא רק בתחום הרוחני, שבו בדרך כלל כל אחד מאיתנו מדבר אל בני דתו, אל חבר מרעיו. המשימה שלנו היא להתגייס ביחד, כולנו חטיבה אנושית אחת, למען תיקון עולם בכל המובנים כולם. תודה רבה.